שיר הסף ואת קיר השב, את בריחיו, את המזלג ואת האדנות, את הארון ואת בדיו ואת הכפורים, ואת ברוך את המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כליו, ואת לחם הפנים ואת מנורת המאור, ואת כליה נרותיה, ואת ושם המאור, ואת מזבח הקיצורת ואת בדיו, ואת שמן המשחה, ואת קיצורת הסמים, ואת מסר הפיתה ואת כתר המשכן, את מזבח העולם, ואת מזבח הנחושת השרוף, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת כנוף, את כלי החצר, את עמודה ואת הדניאל, את מסך שערי חצר, את ידות המשכן, ואת ידות החצר, ואת מזכיהם, ואת ברדי השרת בקודש, את ברדי הקודש לארון הכהן, ואת ברדי בנג לכהן, ויצאו כל בני ישראל, חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה